ואומרת לה, תעזרי לי אחותי. אומרת לה, איך אני יכולה לעזור לך? אני רוצה שתעשי חושך על העולם. ואני לא אתן תבואה. ואולי סוף סוף הנבלה הזאת ייכנע ויספר מה קרה. ואליוס עוזרת. ודמטר לא נותנת תבואת אדמה, ואליוס לא נותן אור בעולם. תחשבו על העולם, בלי גשם ובלי שמש. בשלב הזה, דמטר עושה עוד משהו. שאם הוא לא היה מתגלה, התינוק הזה שהיא טיפלה בו, היה זוכה לחיי נצח. היא לקחה את הילד שהיא טיפלה בו, וכל יום היא הייתה מעבירה אותו באש. הייתה צורפת אותו באש. והיא ידעה שאם היא עושה את זה מספר לילות מאוד מוגדר, הילד הזה יחיה חיי נצח. לילה אחד לפני הסוף, האמא של הילד נכנסת לחדר, אומרת לה, סקנה, מה את עושה לבן שלי? מה את צורפת אותו? אומרת לה, טיפשה, למה התערבת? בזה הרגע הבן שלך הפסיד חיי עולם. אני התכוננתי לצרוף אותו באש מיוחדת, ששום דבר לא היה פוגע בו. וברגע שאני נכנסת, הרסת את הכל. האמא וגם האבא מבינים שמדובר כאן באלה, ומקימים מקדש לאלה דמטר. אנחנו חוזרים לסיפור המרכזי. דמטר באה לזהוס, ביחד עם אליוס. ואומרת, אנחנו משבטות את העולם. אין אור שמש ואין תנובת שדה. תחזיר את הבת שלי. זהוס מבין שאין לו ברירה, הוא שולח את פרסאוס. אתם זוכרים אותו עם הכנפיים, עם הרגליים, ההוא שצעת את המטוס הגרדוזה, ההוא שמציל את אנדרומדה, הבחור הנחמד והחתיך הזה, הוא טוס לאח שלך האידיוט הזה הרמס, אדס, ותחזיר את פרספונה. אדס יודע דבר אחד, אם פרספונה תוכל 7 גרגרי רימון מרימון השאול, היא תהיה חייבת לחזור לשאול. הוא מספיק חכם לדעת לפתות אותה, לתת לה לאכול מן הרימון. ברגע שהיא אכלה מן הרימון, הכל אבוד. היא חייבת לחזור לשאול. ואז יש הסכם רוטציה. 4 חודשים בשנה, פרספונה חוזרת לשאול. בשאר החודשים, עם אמא שלה. 4 חודשים בשנה, הקיץ שלנו קשה, חם, אימים, כי דמטר בחודשים האלה כועסת. שאר 8 החודשים, שחלקם גשם, חלקם פריחה, חלקם ימים קצרים, חלקם ימים כאלה, כי היא נמצאת עם הבת שלה, והן שמחות והן אוהבות, אז זה קורה ב8 החודשים הללו. זה סיפור המיתולוגיה היוונית. למה הוא מגולף כאן? אתם מבינים, כי זה ארון קבורה. זה מחזות המוות. מה קרה לראשים של שני החבר'ה? פרופסור מיכאל אביונה שחקר את זה, מעלה 3 השערות.